בורים, מעוניינים לרכוש השכלה? להורים אין מה לעשות איתכם עד שיהיה לכם רישיון? אז אתם חייבים להכיר את הבית ספר. שיטת החינוך שתבזבז את השנים הכי יפות בחיים שלכם על הקראת שמות, ניסיונות בריחה נועזים מהגדר, ולהתפלל שאף אחד לא ישים לב לזקפה. כן, בבית ספר אנחנו מלמדים את הכל, מלשון, מתמטיקה, היסטוריה סלקטיבית, ושאם אתם לא מבינים אף אחד מהם, אז הבעיה היא אצלכם, והפתרון היחיד הוא סמים. אבל מה שווה כל החומר המיותר הזה בלי המורה? האנשים היחידים שמשרד החינוך יכל להרשות לעצמו חוזרים, והם מזכירים לכולכם, אנחנו לא שוטרים. אוי לכם אם תיגעו לי בקוטר. ואין לך עתיד, כי הפרעת לי לדבר פעם אחת. בית ספר, כי יש בתי כלא